אנחנו עוברים למשהו שנקרא VU. לצורך כך אנחנו חוזרים לנורת'ווינד. בואו נניח שבמערכת שלנו יש המון פעולות שאנחנו רוצים לבצע על מוצרים. בואו נסתכל רגע על טבלת המוצרים, ונניח שבמערכת שלנו יש כל מיני שאילתות וחתכים ופעולות על המוצרים עצמם. אני רואה שיש לנו כאן איזושהי עמודה Units on order. אלה בעצם מוצרים שכרגע נמצאים בהזמנה. אם זה 0, אז כרגע, כרגע לא מזמינים את המוצר הזה. ואם זה 70, אז כרגע מזמינים 70 יחידות מהמוצר, וברגע שיספקו אותו, זה יעבור להיות 0. יש לנו גם את הקוד של הספק, יש לנו את הקוד של הקטגוריה, כמו שאנחנו ראינו, יש לנו את השם של המוצר. ובואו נניח שאחת מהשאילתות אומרת, אנחנו רוצים לבצע סלקט, של כל המוצרים שנמצאים כרגע בהזמנה, Units on Order. זה יהיה מאוד מאוד פשוט. Select All From Products, Where Units on Order גדול מ-0. אם אנחנו נריץ את זה, אז אנחנו נקבל כמובן כאן את כל המוצרים האלה. שאם אני מסתכל כרגע על יוניטסון אורדר, אתם רואים שכולם גדולים מאפס, יש לנו 17 מוצרים כרגע בהזמנה. אבל אמרנו שיש המון שאילתות במערכת שלנו. יוזר רוצה לראות חתכים שונים שאנחנו מספקים לו, ובוא נניח שדבר נוסף זה שאנחנו לא רוצים להביא את כל העמודות, אנחנו רוצים להביא רק פרודקט ניים. בואו נגיד product ID גם זה חשוב, product name, אנחנו רוצים להביא את ה-unit price ובאמת כמה נמצאים בהזמנה, units on order, בואו נריץ את השאילתה הזאת ונקבל כמובן פחות רשומות, פחות סליחה עמודות אבל עדיין 17 רשומות. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות זה שאילתה אחרת שמסדרת את הכל אלפביטית, אז בואו נניח שיש לנו פה order by, נניח ה-product name. בסדר אלפביתי, בואו נריץ את זה, האמת, נעשה בעצם עוד שאילתה נפרדת, ואם אנחנו מריצים את זה עכשיו אז אנחנו רואים שיש לנו כאן את המידע מסודר לפי השמות של המוצרים. יכול להיות שאנחנו רוצים לקבל את אותו הדבר אבל רק עבור ספק מסוים, אז יש לנו פה איזשהו end. פרודקט, לא פרודקט, סליחה, סופלייר ID שווה 1. אנחנו רוצים להתעסק עם כל הדברים האלה רק אם הספק הוא 1. יכול להיות ששאילתה נוספת אומרת, שמע, זה בדיוק מתאים לי, אבל אני רוצה לבדוק רק קטגורי ID מסוים. לא יודע, אז קטגורי ID 2, בואו נראה, נריץ את זה ונקבל קטגורי ID 2, שזה משהו אחר. כמובן שפה כדאי לנו להציג אולי את הסופלייר. זה סליחה זה קטגורי ID ופה נציג את ה-supplyer ID ואז נוכל לראות אם אני מריץ את זה שקוד קטגורי זה 2 ואם אני מריץ את זה בעצם שה-supplyer הוא 1 ופתאום אני שם לב שיש לנו המון פעולות שנדרשות על מוצרים שכרגע נמצאים בהזמנה. המון המון פעולות אנחנו רוצים לבצע על מוצרים שנמצאים בהזמנה ואנחנו רוצים חתכים שונים שלהם ואנחנו רוצים uh, רק של קטגוריות מסוימות ורק של uh, ספקים מסוימים וכל פעם יש לנו את אותה שאילתה או חלק מהשאילתה שחוזר חוזר חוזר. על עצמה, שאילתה שחוזרת על עצמה תביא לי Units On Order גדול מ-0. במקום לחזור על הקוד הזה שוב ושוב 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 אנחנו יכולים לייצר משהו שנקרא View. View המטרה שלו זה שאילתת Select ששומרים בדטאבייס מוכנה מראש. כאשר אנחנו מסתכלים על ה-view או מתייחסים אליו, המערכת פשוט נותן לנו את השאילתה ומריצה אותה. אז בואו נייצר view שחוסך לנו את השאילתה הזאת, Units on order גדול מ-0. זה יהיה Create view, אנחנו נותנים לו שם, כל view חייב להיות שם, בואו נניח נקרא לו products on order, מוצרים שהם בהזמנה כרגע. אנחנו רושמים את המילה as, יורדים שורה ופשוט נותנים את כלל השאילתה הבסיסית שמביאה לנו את זה. Select, בדרך כלל זה יהיה All, לא חייבים אבל. From products where Units on... order גדול מ-0, ובואו נניח אפילו נוסיף את המיון כבר על הדרך, order by, לא תמיד חייבים, אבל סתם בשביל שנראה עוד משהו ב-view, product name. אפשר גם למען את זה לפי ה-units on order או כל דבר אחר. חשוב, חשוב, go כאן בכדי שאם יהיה פה עוד דברים כאן כתובים ונריץ הכל, אז שהוא לא יתייחס לדברים הבאים, כי go מסיים את הפקודה ומריץ אותה. אז אני מסמן את הכל, מבצע execute. ואני רואה שהוא נתן לי שגיאה. מה השגיאה? order by is a invalid in views. אוי, טעות שלי, אי אפשר לבצע מיון. טוב, בואו נוריד את זה. מיון אי אפשר לבצע, נריץ בלי מיון. או, יופי. אז אני רואה שהוא סיים בהצלחה. ו... אנחנו יכולים לראות האמת את ה-view הזה אם אנחנו מסתכלים כאן, נסגור רגע את כל הטבלאות ונראה שיש פה views ונעשה איזה refresh, יש פה כל מיני views כבר מוכנים בנורת'ווינד, כמו שיש טבלאות מוכנות בנורת'ווינד, בואו נחפש את ה-view שלנו, הנה הוא, products on order, מוצרים שבהזמנה, אבל מה עכשיו אנחנו עושים עם ה-view הזה? אם אנחנו עכשיו רוצים לבצע את השאילתות האלה, אנחנו יכולים לעשות אותם במקום על הטבלה המקורית, לבצע אותם על ה-view, וזה חוסך לנו. האמת שבואו קודם כל נעשה סלקט פשוט, ואנחנו מתייחסים ל-view כאילו שהוא טבלה. view בא לתת מבט על טבלה עם איזשהו חתך מסוים. במקום להתייחס לטבלת המוצרים, אנחנו מתייחסים עכשיו ל-view. זאת אומרת, אם אנחנו נריץ את זה, אז אנחנו בעצם נקבל את מה שה-view מביא לנו. וה-view מביא לנו את כל העמודות. מטבלת המוצרים, אבל רק כאלה שה-units שלהם גדולים מאפס, זה מה שאנחנו רואים פה. אפשר לבצע עוד הרבה חתכים על view, לדוגמה. כל זה, נעשה אותו על ה-view, אנחנו יכולים להוריד את ה where נריץ, ואנחנו רואים שזה חסך לנו, נכון? במקום לבצע שוב פעם את ה-units on order הזה, בואו נראה a order by. ניקח את זה, נשים פה. נוריד את ה-Ware, שימו לב זה מקצר לי שאילתות, ונבצע את המיון, יופי כאן הוא כן מאפשר לנו למיין, אם ה view הוא מביא לי את הנתונים של ה view אז הוא כן מאפשר לי למיין. בואו נראה את השאילתה הזאת, היא קצת יותר מתקדמת, ניקח את השם של ה view נשים פה, ונוריד את ה-Ware, וכן נשאיר קטגורי ID שווה 2, אין לי צורך ב-Order by.